השובבים האלה, זאת אומרת שמפה מתחילה העבדות האמיתית. אז זאת אומרת, כל אלה שיצאו אתמול לחגוג את סוף שנת הסמך מם, או לא מבינים שהסוף, כל סוף הוא התחלה, ואין פה באמת סוף, זה רק חגיגה פסיכולוגית של הגויים, שבעצם נגמרה שנת הכספים, ומתחילה שנה נוספת של ייאוש, כיסופים, לא כספים, לפחות לגאולה בסיסית, ושום דבר לא השתנה במצרים של היום. העבדות נמצאת בכל מקום. ואנשים עם תסמונת השבוי והעבד לא מוכנים להתנתק מאותה גלגלת שהם מגולגלים בה מבוקר עד ערב. הם לא מוכנים. עכשיו, תראו, כשאדם או חיה נמצאת במצוקה של חיים, היא פועלת, דבר ראשון, היא תנסה תמיד להתגונן, או תנסה תמיד לברוח. כל עוד אתם רואים סביבכם אנשים שלא בורחים ולא מתגוננים, זאת אומרת שגם הם נמצאים באותה חשיכה, כי הם איבדו את היכולת התגובתית להציל את החיים שלהם עצמם. עכשיו, איך אתם רואים את זה בחיים שלנו? עכשיו תראו, בבוקר שמחת תורה, אנשים קמו לשמוח עם התורה. איחוד של עם ישראל עם בורו, כי יש לך יום של שמחת תורה. תוך דקות בבוקר, השמועה עושה כנפיים ואומרת, עם ישראל בדרום בטבח שלא היה כמותו מאז קום אותה מנידה. ואתה שואל את עצמך כבר שאומרים לך את המידע, מי עשה את זה? או איך הם עושים את זה לאור היום ואנשים שותקים? כי מי שמכיר את עזה ומכיר את כל הזה, שום מחבל לא יכול היה לעבור. וכשאתה היום רואה את הסרטונים, את המלאים של כמויות הנשק האדירות, ומי שמכיר את תקציב הביטחון ואת השבק, אין מצב בעולם שהם לא ידעו שיש, ולא רק שהם לא ידעו, הם בעצמם, לפי התוצאה הסופית, מימנו והקימו את החמאס. עכשיו, אז אם הם הקימו את החמאס, אז אתם אף פעם לא עניינתם אותה. מה שהם היו צריכים לעשות, לא להתנתק מעזה, לבנות בתוך עזה עוד יישובים יהודיים, כמו שהם עשו פה. אבל היום זה הפוך. הערבים בונים לך את הגליל, מקבלים מהמנהל ב-100 שקל דונם, אתה צריך לשלם 10 מיליון שקל דונם. והבדואים משתלטים שם, ואתם רואים שהכל ניתן לערבים, יהודה ושומרון, שם עברי. מה יש לערב, לא לערבי בכלל, אלא למישהו גוי, לחפש שם. איזה בעלות יש לו על אותה קרקע? הרי זה הכל שקרים שהם המציאו, לא הייתה פה מעולם שום מדינת פלסטין. זה השקר, אבל השקר היותר גדול זה הממשלה שלך, הצבא שלך, זה השקר. לא שלא הייתה מנידת פלסטין. תלתדו, אני רק מבקש, הוא צודק, בשביל להפיץ את השידור, מי שיכול להעלות את השידור הזה לאתר של חיים עיקר, שיעשה את זה, וגם להעלות את זה אצלכם בסטורי. כשרואים את זה בסטורי, יקשיבו, זה מציל חיים. תצילו חיים. וגם את זה אנשים מתוך 20-40 צופים יעשו את זה עכשיו רק 5. אני יודע. אני כבר אמרתי, אני אנתק את האנשים האלה כי לא בא לי פשוט לדבר. אני מעדיף לדבר עם 5 אנשים של אמת, ולא 35 נוספים שיושבים פה סתם, לא תורמים, לא עוזרים, לא מתנדבים, לא אומרים להם תשימו בסטורי, לא שמים. אז אלה, מה הם עושים בשידור הזה בכלל? מי הזמין אתכם בכלל? מי רוצה אתכם פה בכלל? שמה אתם באים? לקחת לשאוב מידע? לא הבנתי. החיים שלכם צריכים להינצל. אני מדבר לא ספציפית לאף אחד, אלא לאותם אלה שעכשיו אני אומר להם, שימו בסטורי,
והם לא שמים. לא שמים, למה? עכשיו, אתה מציל חיים, זה אני לא צריך רייטינג. אני יכול לשבת, לא צריך להדליק את הטלוויזיה, ללך לחיות את החיים שלי. בי בוערת התשוקה להציל לפחות עוד יהודי. למה אתם לא מצטרפים לזה? לא מבין. לא, לא מדבר, אני מדבר, יש פה גרעין שאין כמוהו, והשם רק יודע את המתיקות הנהדרת של אותם אנשים, אבל בתוך אותה קבוצה יש כמה עשרות, נגיד אם יש עכשיו 50, אז לפחות חצי מהקבוצה הזאת לא עושה, ואנחנו נוכל להראות לכם את זה, אני אכבה את השידור, אני אסתכל פה, יש לי את כל השמות של כל מי שפה מופיע, ואז אני אראה מי העלה את זה באמת לסטורי שלו, כי אני הרי ביקשתי, אתה לא מכבד אותי, אז אם לא העלית לסטורי, אז אני צריך לעשות לך מחק את אותו חבר, אז פעם ראשונה הזהרתי, פעם שנייה אני אבצע, פשוט אמחק אתכם, לא צריך אתכם פה, יחסום מה שנקרא, לא צריך אנשים כאלה, מה אני צריך, למה? זה לא חיים צריך, אתם צריכים להבין שבשביל להחיות עם, אתה חייב להיות חלק מתוך אותה עשייה. ופה, תכף אני אגע בכמה נקודות חשובות. אז אמרנו על הדברים האלה של החלום, ודיברנו על הדברים של הקץ, או שזה נקרא מראות הלילה. אז זהו יוחאי, אתה מבין, אנחנו צריכים לעשות רשימה, אם אתה יכול לראות, אני אבקש לך טובה, אתה יכול להיכנס, אתה רואה פה את הרשימות של אלה שנמצאות, רק תרשום לי באופן אישי, תשלח לי את זה לוואטסאפ, תגיד לי חיים, פלוני לא העלה, זאת לא העלתה, אני חוסם אותה מחר, מוריד אותה מהחברות. זאת אומרת, עשה לי טובה יוחאי אם אתה יכול, פשוט כל אחד שלא מעלה לסטורי שלו ולא לוחץ לייקים, אז אין לו מה לחפש פה יותר. בוא בשביל נתחיל לעשות את זה ככה, אני מעדיף 5 או 10 של אמת, מאשר 10,000 של שקר. ככה זה. זה לא אם כל אחד היה משתף. אנחנו, בוא נוריד אותם מהחיים שלנו, אז תרשום לי אם תוכל, מי העלה לסטורי, תראה את השמות, אני גם אעבור על זה, אחר כך נראה, ובעזרת השם נחסום אותם, ולא נצריך אותם פה בשידור. לא אומר את זה בשביל לעשות מצב רוח לאף אחד, אני לא שייך לממסד, אני לא ממומן על ידי אף אחד, להפך אני מסכן את החיים, נלחמים בי קשות על כל מה שאני משדר. תראו, לפתוח את השידור הזה, לקח לי 1.5 שעות, הם כל מיני נכנסים לי למערכת, משבשים אותה, פעם אחרי פעם. אז תבינו שזה לא, אנשים התרגלו, אחד הדברים של הבעיות שיש לאנשים, שהם התרגלו שכל הדברים ניתנים להם בחינם. זאת אומרת, הוא נכנס לטיק טוק, חינם. אז תדעו לכם, אין מתנות חינם בעולם, אין. מה שאתה לא משלם עליו, הוא לא שווה. מה שלא עולה כסף, לא שווה כסף. לא שווה. אתה חייב לשלם בכל דרך. בשביל משהו טוב. לא, בוא נראה אותך נכנס עכשיו לסוכנות מרצדס. אומר לה, תנו לי בחינם. בוא נראה שמישהו מחלק לך משהו בחינם. בוא נראה, תראו לי אחד. אז תבינו שהדברים האלה, בשביל שנוכל לעשות ולבצע, צריכים לעזור לעוד אנשים, אז תשתפו. אם אתה, אפילו דבר פשוט, אומרים לו, תשתף. שים אצלך בסטורי, האלגוריתם עובד בצורה כזאת, שאם שידור אחד עולה ל-20 איש בסטורי, זאת אומרת, האלגוריתם מתקתק שזה יפיץ את הסטורי הזה לעוד כמה מאות אנשים. אז, ולכן, מי שלא עושה את זה, אז זה לא רק כפיות טובה, זה, לא רוצה להתבטאות פשוט בגסות, אבל אין טעם שנהיה ביחד. אז אם אתה יכול להסתלק עכשיו מהשידור, תלחץ, תרד, אני ממש יוקיר את זה ויעריך, ובאהבה גדולה. כי אחר כך חבל, צריך לחסום אותך, וזה לא, למה להגיע למצבים האלה? שים בסטורי, תלחץ לייקים, לא תעשה את זה, השם יעשה את זה, ואז נגיע. זה פשוט העניין, ואני לא רוצה לקלקל אף אחד את המצב רוח, אלא פשוט יש מקום. כן, אני מכיר אנשים. לא אנשים, מכיר איש אחד או שניים. אחד אני מכיר בוודאות. אז, אבל הם כבר נתנו דירות ואני לא יודע מה איתם היום ולא